רוצים עכשיו להתמקד באיום החותי דרך אדם אחד עם מדים מצוחצחים בהצהרות מאוד קולניות ובוטות. הוא מוביל את המסרים המאיימים שיוצאים מצד החותים נגד ארצות הברית וישראל. קוראים לו יחיא סריה, דובר החותים, שלא חושש להמשיך עם המתקפות גם אחרי הקמת הקואליציה בראשות ארצות הברית על אפם וחמתם. הנה תשמעו. نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عملية عسكرية ضد سفينتين كانتا متجهين إلى الكيان الإسرائيلي. ירון שניידר, ספר לנו על האיש המאוד ססגוני הזה. האיש והאיומים. כן. טוב, נגיד תחילה שבשני יחיא סמך, במהלך המלחמה הזאת אנחנו מדברים כל כך הרבה. זה שיושב בעזה. סנוואר וסריה. וזה שהצגת עכשיו. הוא הדובר הרשמי של החות'ים, של הזרוע הצבאית שלהם. דרגתו גנרל עם 3 כוכבים. הוא עבר קידום מהיר מאוד בזכות הלשון המאוד מהירה שלו. במהלך 5 שנים הוא הפך מראש ענף הלוחמה הפסיכולוגית אצל החות'ים לדובר הרשמי, ועכשיו הוא כבר קודם לדרגת גנרל. וגם איש רוח, סופר ומשורר. וגם הרבה לימודים שהובילו אותו לתפקיד הזה. הסעודים, שכבר העלה את חמתם, הציבו פרס כספי של $5 מיליון על ראשו. והוא כבר ניצל גם ממספר ניסיונות בקיצור, כאלה. גם זה כמובן מוסיף לרזומה, מוסיף מניות לכל מי שרוצה להתפרסם בצורה כזאת. בקיצור, מבחינת החות'ים הוא הכוכב של המלחמה. הוא רוצה להיות כמו איזה מין נסראללה בגרסה התימנית. גם אם יש שם מנהיג שממלא את התפקיד הזה, להטיח בפנינו איומים ולעשות את זה בצורה כמה שיותר מוחצנת, ועל כן אנחנו שומעים עליו כל כך הרבה.